והגעתי למסקנה שצוואה היא מסמך מאוד מאוד חשוב. צוואה היא למעשה עסקה. היא עסקה שאנחנו עושים על כל הרכוש שלנו. זוהי עסקת חיינו, או יותר נכון ומדויק, עסקת מותנו. צוואה היא מסמך משנה חיים. היא משנה את החיים של המוריש, זה שרוצה להוריש ושלפעמים נמצא בלחצים אדירים לגבי איך הוא יוריש את הרכוש שלו, אבל היא בוודאי ובוודאי משנה את החיים של הקרובים של המנוח, אלה שירשו אותו וכמובן אלה שלא ירשו אותו. אז מה היא צוואה? מישהו יודע? מה זה? מסמך משפטי, מורישים בו כסף, רכוש. עוד משהו? מסמך שמתווה את הדרך, מסמך שאפשר באמצעותו לחנך, נכון? צוואה היא למעשה מסמך משפטי שאנחנו אחראים על התוכן שלו, כל אחד ואחד מאיתנו בעצם אחראי על התוכן של צוואתו שלו. לפולנים שבינינו, זאת דרך מצוינת לשלוט על אנשים גם אחרי המוות, כן, בהחלט.